שלום וברכה לכל הצופים היקרים. יום ג' במה חשבן, יום פטירתו וסילוקו של מרן גדול הדורות, פוסק ומנהיג הדור, מופת הדור, הראשון לציון, רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. זכינו במשך שנים לשמוע משיעוריו. היינו הולכים בכל מוצאי שבת ובכל יום שלישי לשמוע שיעורים מפיו, הן באגדה והן בהלכה. זכינו לראות איך היה קולח בשפתיו ואיך היה מנגיש את התורה לעם. היינו זוכים להתפלל אצלו במשך כל ראש חודש, וגם זוכים להתפלל אצלו בחולו של מועד ובתשעה באב. עדיין באוזניים מהדהדות הקינות שהיה אומר באיזה ערגה, היה ממש הרגשה שממש חורבן בית המקדש, היה אומר את זה בבכיות נוראיות. מרן חסר לכולנו. מי לא חסר לו מרן? אני מספר סיפור קטן, שפעם נסעתי עם הרב יצחק לאחד המקומות, והיה ילד קטן בגיל 4 שצעק, הנה הרב עובדיה, הוא ראה את מרן הראשון לציון רבנו יצחק יוסף, שיבדל לחיים ארוכים, ואמר, הנה הרב עובדיה. אמרתי לעצמי באותו רגע, ילד בן 4, מאיפה הוא יודע מה זה הרב עובדיה? הוא לא ראה מעולם את הרב עובדיה, הרב עובדיה נפטר כמה שנים לפני שהוא נולד. מה זה? זה המורשת. מרן לכולם. מרן דיבר לקטנים, מרן דיבר לגדולים, מרן כתב ספרים מעמיקים ביותר, ספר יביע עומר, ספר עמוק ביותר. ממש בשבת זכיתי לקרוא בספר, ללמוד בספר שו"ת חזון עובדיה, סוגיות שלמות. זה ממש מבהיל על הרעיון לראות איפה היה עומק שכלו של הרב מגיע. והדברים האלה הם מורשת, רבותיי. אין יום, אין רגע שלא לומדים מתורתו של מרן זצ"ל. אין דבר כזה. בכוללים, בעלי בתים, שיעורים בלילה, בחוץ לארץ. אין רגע שתורתו של מרן לא מעדד ולא ממשיכה. מרן ידע את זה בחיים חיותו. היה מוסר נפש על הספרים האלה. וזכינו, כמו שאמר הגאון הרב משאש, אשראי שאני חי בדור של מרן. גם אנחנו אומרים, אשרנו שאנחנו חיים בדורו של מרן. חיינו בדורו של מרן זצ"ל. שהיה ממש יחיד בדורו, נשמה מיוחדת. איזה זיכוי הרבים, איזה מסירות נפש לתורה. היה נאבק נגד כל האנשים שמנסים לחבל בכרם ישראל, ללא שום חטא ומורא. אומר את הדברים ברורים, נהירים. לא היה לו ספקות, היה לו דברים ברורים, דרך ברורה. המורשת של מרן נשארה, רבותיי, היא לא הלכה. אנחנו ממשיכים, ברוך השם גם הקמנו בית הוראה בדרכו. גם יש כמה קווי הלכה, קו ההלכה הספרדי שהולך בדרכו, שיש שם מאות שאלות. גם לנו ברוך השם יש בית הוראה, ברוך השם שהוא פעיל על פי דרכו ושיטתו, וכן הלאה. זה הדבר שהמורשת שלו נשארת לעולם. מרן ידע את זה, ולכן מסר נפש על המורשת הזאת. וברוך השם רואים שמי שהולך בדרכו ובשיטתו, בהלכה ובהשקפה, אדם מושלם. אדם שהולך בדרך התורה וההשקפה של מרן, זה אדם שהולך ממש, איך אמר דוד המלך, אורני השם דרכך, הלך באמיתך. זה אמת לאמיתה. כל אחד ואחד מאיתנו, בעזרת השם, ימשיך להגות בספריו. מי שלא זכה עד היום, יכול. יש ספרים יותר קלים, יש ספרים יותר קשים, יש חזון עובדיה, ויש יחווה דעת, שזה ספרים יותר קלים, יש יביע עומר, ספרים יותר מעמיקים. כל אחד ואחד ימצא לעצמו את הפינה שהוא מקושר למרן. ובעיקר ביום ג' בחשבן נדליק נר נשמה לכבודו ולעילוי נשמתו של מרן, ונבקש שבזכותו של מרן השם יתברך יאמר די לצרותינו, ישמע את תפילתנו, יאזין לכל שוועתנו, ישמור על חיילינו ועל כל עם ישראל, יחזיר את החטופים בריאים ושלמים, וכמובן יעתיר בשמיים שבחורי ועריכי הישיבות ימשיכו ללמוד כרגיל, שלא יפריעו להם. ברוך השם, הם מחזיקים את העולם. כמה מרן היה מדבר על זה. אפילו ביום שישב שבעה על בנו חכם יעקב, אמר לראש הממשלה שגיוס בני הישיבות יותר קשה לו מהפטירה של הבן שלו. אתם מבינים, הדברים האלה הם חדורי עומק. זה דבר מבהיל על הרעיון לראות איפה מרן עשה את מסע שכמו, מסע על שכמו, על שכמו את מסע הדור. איך היה לו ערגה והיה לו העדה לבחורי ישיבות ולאברכי הכוללים. כמה היה מעודד ללכת ולפתוח
ולזכות את הרבים, וגם אברך שלא יישב בבית שלו, שאברך ילך וימשיך ויזכה את הרבים עוד ועוד ועוד, מי שיש לו כוח, אדרבה, יעשה זיכוי הרבים. וזה מכוחו של מרן. ברוך השם הקים דור נפלא, תלמודי תורה, והמשך עצום ביותר. זה המורשת של מרן. ובעזרת השם יעמוד עלינו בתפילה, על כלל ישראל, שנזכה לישועות, נזכה לנחמות, נזכה לביאת כהל צדק, אמן ואמן.